שלום. לא, זה יהיה לך דבר חום אדמה. סוף ספטמבר 97, מתי כבר תבין באופנה? מתי כבר תביני בהפועל באר שבע, אלוהים? טוב, אז תקשיבו לאוסי. שלום. סיבובים מסביב לאוטו. כמו שאמרתי, כולם עושים תנועות של מלח מים, מלח מים, מלח מים. כמו שאמרתי לשלב, כשמשלבים את זה על הסרטון הזה שלו, על הכותרת, תראה. אוקיי, ככה לוקחים את הגומיה בלי, כמו שעשיתי, ולוקחים את למטה של זה ושמים הכי למעלה פה. אוי לא, שמש אחר פה את הסוללני שלו, אסור לי בהם. שמש אמר שאם קורה משהו, סוללני. תנו להם למתוח לקוחות יקרים, הלכתי לבאר שבע, אני סומך עליכם שתיקחו בעצמכם את האוכל שלכם ותשאירו את הכסף על הטלפן שלכם. עשיתי! נ"ב. יש 2,000 שקל בקופה, אז בבקשה אל תיגעו בה. סליחה על הרעש, פשוט אנחנו פה אנחנו עושים את זה בלילה, אז אח שלי רואה טלוויזיה בשביל שלא נבזבז את הזמן שלנו. אני לא אכפת לי מהטלוויזיה בלילה. אוקיי, עוד הפעם ועוד הפעם. סתם תראה אותו בצבעים, הבנתם? תודה, אפשר לקבל את זה בחישי קנייה של קוסמטיקה? לא, יא אבלה. אמרתי לך את זה סתם כדי שתשאיר לי סימן של ליפסטיק. שלום. כן, אפשר לעזור לאדוני? אני רוצה להזמין חדר זוגי. אני רואה שאדוני בירח דבש, לא, באמת, רואים עליי. אדוני, הטבעת, הטוקסידו, הפפיון והסימנים של הליפסטיק מזכירים אותך מיד. וואו, לא ידעתי שזה כל כך בולט. תדע לך שאנחנו במלון מאוד אוהבים לפנק זוגות צעירים. אנחנו מיד שולחים לך שמפיין, בונבוניירה ומסאז'ים, הכל חינם על חשבון הבית. באמת? איזה יופי, איך אשתי תהיה מאושרת. הם שואלים באמת, איפה אשתך? היא באוטו, היא כבר מגיעה. אז איך רואים בשם המלון, אני מבטיח לך שיהיה לך ירח דבש מפנק במיוחד. חסר לך שלום. תודה רבה נסיב. הבא בתור? שלום. שלום. הצטרפות מקרית שבדיוק אני ורעייתי התימניה התחתנו גם. היה משהו מדהים, עשינו כזה כמו שהתימנים אוהבים, עשינו את החנה, אז החנונה הזה שמורחים את המצגרביים על השמחים, היא לבשה את הבגדים האלה שלה, עם החרוזים הזה שלא יכולה לזוז כוס על החבונה עומדת, לא אותם, זה מקסים. אם אתם לירח דבש, אז איפה הטבעות נישואים שלכם? אתם לא מתביישים לשקר לי בשביל כמה הטבות חינם? מה באמת אדוני? אין בושה. מה זה? בושה וחרפה, גם הרבה אנשים, בשביל כמה צ'ופרים, מה הם עושים? משפילים את עצמם. לא, היא הביאה את הצמידים, הטבעות לא הבאנו. שמחצפת, בשביל גלידה, אמת. לא הגיעו, אבל לא צריך. תראה, אנחנו לא חייבים. אני לא צריך. לא צריך, את יודעת מה? לא קרה. אני לא אשמר! אני אחזיר לשם את הצועלי שלו! כל המפורות כבר שמחים שבאר שבע! תרדו, באר שבע! שמחה! זה באת מוקצת, אני לא מבין, מה, באת איתי? נו יאללה! שמש, אולי נוכל ללכת לבקר את חברים שלך? נראה אותו במשחק, חוץ מזה לא נעים לי, אתה מבין? אני בא מתל אביב, אני שיחקתי אותה בחיים, אני הצלחתי, אתה מבין? איפה חבר'ה נשארו, מה נדרוך להם על היבלות, לך תדע איפה הם, אתה מבין? תקועים!
אהלן שמש! נחום שמש! אני לא מאמין, דודו! דודו, עכשיו כיף הילד, העם סופק לנו כמה פי השוטר, אתה יודע מה? עוד ראי! זה לא ישתנה את הדוד כבר, יאללה, אלוהים, מתאים לך הבגדים של המחבל, תדעת בחיים, מה דודו? ברוך השם. קבל קטע, קבל. תגיד, מה עם החבר'ה? אתה בקשר עם החבר'ה? מה הם קוראים לו, הגרוזיני, שהם משחקים איתו בכדורגל? שהם משחקים איתנו סטנגה? אימון מרבישווילי! מרבישווילי, איווה, מה קורה איתו? אתה לא יודע, הוא הפרט את השם למירביליס אחרי שהוא פתח את החברה. איזה חברה? מירביליס! מירביליס של האינטרנט, של ה-ICQ, סיק, תראו, הבן אדם שותה עכשיו 240 מיליון דולר. ממשיכים עד לסוף, תראו, ככה. רגע, ואיך קוראים לו? הקרו, שבט במוסך עם אבא שלו, שתמיד היינו משחקים מחבואים, ולא היינו הולכים לחפש אותו, נו. ג'רבי! כן, ככה בלי. יוסי, נו, מה איתו? מי שעשה את זה צדק, לוקחים את זה שלמטה, לוקחים, יוסי ג'רבי, אבל צ'ק פוינט, נשמע יותר בינלאומי כזה, אתה יודע. גם של האינטרנט, של מביאים את זה, כאילו מעלים וגם בצד השני ככה, התשובה. מסתכלים על זה? חפת סלוללי, נראה טלפון לאמא שלי, איפה? סלוללי. הנה, נורד את זה. אוקיי. עכשיו נתחיל את זה שלמטה. יש עוד שחקנית שלא הגיעה והבמאי מאחר גם. הבמאי מאחר, גם כן בבית, כמו זה חתיכת שטות. הוא חושב שהוא במאי, הוא צריך לחכות לו שעות. שעות, אני. אני בסיים איתך, מה אתה? רגע, אם לא ראיתם, רגע, אני חוזר על זה. לוקחים. 5.90 למה זה לא אדום של באר שבע? 500 שקל, אבל זה כל הקילוגרם עגבניות, זה שטיח קסמים. קילוגרם עגבניות זה לפחות אדום, שטיח קסמים. אתה לא יודע מה קורה כשעומדים עליו. דברים מופלאים. הנה, למשל עכשיו, נדמה לי שאני רואה את חני. אבל זה באמת חני אבלה. אתה רואה את עצם של השטיח כל כך חזק, שגם אתה, זה גם משפיע עליך. אוקיי. יבוא. מר טסר, בשמי ובשם המלון, לך ולאשתך. סלח לי שאני שואל באמת, איפה אשתך? מי שלא הבין, חזרתי על זה. היא ירדה לחוף, לשחות. דבר ראשון, כל פעם שאנחנו יוצאים לחופשה, היא יורדת לחוף. לחוף. מר טסר, פה זה באר שבע. אין חוף. אין חוף בכלל. באמת? שום חוף. לא ידעתי. וואה, מה שלי מחכה שהיא תחזור. כדאי מאוד שתשאיר את הסלסלה הזו פה ותלך מהר להביא כמה בונבוניות. תעשו אליה עוגמת נפש, כי מה שהיא תעשה לנו זה אוי ואבוי. מיד, אדוני, אני הולך. אידיוט. סליחה? אתה יכול לעזור לי? אני ממש להתקלקל. זה טוגן? זה בטח פתח את עצמנו. בטח, אין בעיה. אין בעיה, הכל בשליטה. וואו, אני לא מאמינה. מנגנון התנהג פה בבלנדר שלי במטבח. אולי אתה רוצה שעה? סליחה שאני נוגע במחשב כל פעם, זה פשוט כל הזמן, אתם יודעים. תודה. מפריע, שאומרים. כדור בדשן לא יבוא. אני תוכל בליתר ביזיון. ליברפול באנגליה בשבע בישראל. אתה צודק, עכשיו אתם מודדים. יש לנו דבר אחד אחרון, המספריים אצלך? כן. אוקיי. אלי, אפשר חתימה? אבל אני משה. לא חשוב, תחתום.
How are you, my man? Fine. Good athlete. Good. Now, downstairs, upstairs. Downstairs, yeah. From where are you? From where? From Cameroon? No. Ghana? No. You say? No. From where are you? אני פה מהשכונה היא הטמבה. ואמא שלך? כן. זה עוד אחד, קדימה, תהיה שלך את זה. כן, אחי, בדיוק. הופה, יאללה, אל תעשי רגע, תראה בקלחי, אחי, נשמה. יש לך מסטיק הלך. אלא, דשא פה לא תופק, אני אומר לך, בוא נדבר, איפה הספר, בוא. כזה. שמים. עיגול אחד של שמיני. יש לי כתרים של שוער, בלם וקשר. מצוין, שמות פרט נמק, קדימה. לאסי, ובשני לאלון, מה שינו? שינו זה יושב ראש, השתגעת יביא מזל לאט? שיט, מה שצריך עכשיו זה חלוק, חסר לנו חלוק. דני, נשמה, בעניינים. חתמיה. אוקיי. אמרתי לכם למה אתה רע אליי? תדע שאני יכול עליכם, נכון? מחר יהיה בסדר, זה מה שחשוב. יהיה בסדר, אבל שמע, אתה עם האמונות תפולות שלך, כבר לא נשאר לי שערות בראש. אני יודע, לא נוגע לך בראש, בסדר אחי? לא נוגע בראש, הכל יצר, רק מסתכל עליך. יאללה, תחזור לאימון אחי, תזיע. דני! ארטנצר, לזוג הטרי, בשם הנהלת המלון, לך ולאשתך. מר פנצר, תסלח לי שאני אומר לך, אבל בשביל זוג בערך פה שאתם ממש לא הרבה ביחד. לא רציתי לספר עד עכשיו, אבל יש לנו קצת בעיות. באמת? מה קרה? היא אומרת שאני חושב רק על עצמי, שאני אוכל את כל הצ'ופרים של המלון. היא לא מבינה שאני גבר גדול. מה היא רוצה ממני? היא לא מבינה. היא רוצה לחפש מלון אחר. לא, אני לא אתן לזה לקרות. מר פנצר, אני מביא לך מיד כפול מכל דבר שלך. אני מקווה שהיא תחזור אליי, כי אני לא יכול לחיות בלעדיה. מיד, אדוני, מיד. באר שבע עם טומטם. אתה חושב שלמרות הכל נועד נושא לזה? אני חושב שזה עניין של הגורל. לא משנה כמה לשכוח אותך, הגורל תמיד מחזיר אותי אלייך. ועוד איפה? איזה יפה מצד הגורל. חמי, אתה אוהב את הגלביה החדשה שלי? אני אוהב כל מה שקשור בחוגן. לא, כי לדעתי הגורל רוצה שתקנה לי עוד את הגלביה. אוקיי. ומהגורל תראו. עכשיו. גמרנו. זה נראה ככה. זהו. ביי.